הנגיעה האחרונה, קלמי סבא ממהר לתת את זה לדיה סבא, הוא כבר בתוך הרחבה, דיה סבא מצליח לברוח, עדיין דיה סבא, מה אומר השופט? פנדל! כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של הפועל באר שבע, וזה קורה בדקה 90 ממש, דיה סבא מצליח לברוח שם לשומר שלו ולסחוט את השריקה מבקסברגר. דיה סבא, לא מבינים את ההחלטה. כן, דיה סבא עשה כאן בחוכמה, הנה שליחת היד של מאבי והגלישה המיותרת. אני מסכים עם השריקה של וקסברגר, כאן שליחת יד, לא על זה, על התיקול הזה של מאבי. 5 דקות של תוספת זמן. תומר סוויסה, מלך השערים של הפועל באר שבע, מול ארקין. הנה הוא בא, והכדור הזה בפנים! 3-2 להפועל באר שבע! תומר סוויסה ממשיך לקחת על גבו את הקבוצה הזאת, הוא ניצח לפני 3 ימים את בני יהודה, ועכשיו הוא מקרב את הפועל באר שבע לניצחון שני ברציפות מול הפועל רמת גן. אלי כהן מוטרד מאוד מהשריקה האחרונה.